אחים ואחיות יקרים, שמים אנחנו קודם שבת פרשת בעלותיך, ופרשת השבוע שלנו, ויהי אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם. חז"ל אומרים שזה היה מישאל בן צפן, מחלוקת, לא מישאל בן צפן, הוא נושא ארונו של יוסף, והם התעסקו באמת מצווה. בין אם זה נושא ארונו של יוסף, ובין אם זה מישאל בן צפן שנשאו את החורים בכותונתם, את נדב ואביהו, הם באים למשה רבנו בטענה, למה נגרע לבלתי הקריב את קורבן השם במועדו? כידוע, קורבן פסח אסור לעשות אותו משת ממת. הוא צריך לדחות לפסח שני. שם עוד לא ידעו שיש פסח שני, רק אחרי זה השם אמר את הדין הזה. ואז הם באים למשה רבנו בטענה, למה נגרע? רבותיי, אתם שומעים מה קורה כאן? הם פטורים. תורה אומרת לך את הפטור. והם באים, למה נגרע? הם לא מחפשים להיות פטורים. הם שואלים את משה רבנו, למה נגרע? מה זה למה נגרע? אדם שיהיה לו 700,000 תירוצים, למה הוא לא עשה מצוות עשה? הוא נגרע, הוא נהיה חסר. זה חסר לו, ויש להם טענה צודקת. אנחנו עסוקים במצווה. בגלל שעסוקנו במצווה נטמאנו, בגלל זה אנחנו צריכים להפסיד. זו הטענה שלנו. כל אחד ואחת מאיתנו צריך לשאול את עצמו במשך כל ימי חייו. למה נגרע? למה יהיה חלקו של חברים מלא בעולם הבא וחלקי חסר? וזה משהו שיכולתי להשיג ויכולתי לעשות. אבל התעצלתי. אבל העדפתי את התירוצים. ואז כולם יודעים את האמרה הזאת, אמרה, מה שנקראת, אמרה רחובית כזאת, איך קוראים לזה? משל שהאנשים אומרים, אם תירוצים, לא הולכים למכולת. העולם הבא לבוא עם תירוצים, רבותיי, זה לא ילך. בסדר, אין לך תירוץ, תגיד לך חזק וברוך, אבל אתה לא יכול לקבל כלום. אחד בא לחנות, אומר לו, אני רוצה לקנות, שמע, היה לי כסף, זה נאבד לי. אדוני, אני מאוד מאוד מזדהה עם הסיפור שלך, אבל אתה לא יכול לקחת שום דבר. עם תירוצים לא הולכים למכולת. חז"ל מלמדים אותנו שלעתיד לבוא, כל אדם נכווה בחופתו של חברו. כל אחד יראה מה חבר שלו זכה, והוא יכל גם לזכות בזה. הוא יכאב, הוא יבכה. לכן, כולנו נלמד ונפנים. מצוות צריכים לרדוף, רדוף אחרי התורה ומצוות. שישרת את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. נזכה כולנו לקיים את התורה ולרדוף אחרי המצוות ולקיים אותן באהבה, בשמחה, שבת, שלום וברכה.